הנקודה המרכזית היא, לנו אין הידברות בעצם עם הגורמים הערביים שמסביבנו ושאיתם אנחנו צריכים להגיע להידברות, להבנה ולהסכם. עד לפני חודשיים, כשמצרים הייתה פחות או יותר יציבה, והיה שם נשיא, נשיא חוסני מובארק, שהוא היה בעצם האיש שעמד מאחורי הסכם השלום שלנו עם מצרים ב-30 השנים האחרונות, מובארק בשל אישיותו, בשל מעמדה של מצרים, היה גם כתובת כתיווך לכל מיני גורמים. ובמשך שנים למשל, כל המסע ומתן העקיף, כל הטיפול בבעיות שהיו לנו עם רצועת עזה, עם החמאס, עם גלעד שליט, עם רקטות, עם כל מה שאתה רוצה, נעשו בעזרתה של מצרים, בעזרתו של חוסני מובארק. זה נגמר. העידן הזה הסתיים, ואנחנו נמצאים היום במצב של יחסים עם שכנים שאין לנו איתם הידברות, שאין לנו איתם מתווך אמין. בהיסטוריה הייתה פעם ארצות הברית מעורבת. כשהיה לנו בעיות בלבנון, אז נשיא ארצות הברית שלח את פיליפ חביב למשימות תיווך, והוא שהסדיר לנו הסכמים עם הפתח ועם אשף בלבנון. זה נגמר שוב. גם אם הנשיא אובמה היום ירצה לשלוח מישהו, אין לארצות הברית המעמד והיוקרה שהיו לה לפני 30 שנה. והשאלה היא מה אנחנו עושים. אז צריך לחפש מועמד אחר, מועמד שיכול להיות אמין. והרעיון כאן שזרקתי הוא לנצל את מערכת היחסים המפוקפקת שיש לנו היום עם טורקיה, עם ראש ממשלת טורקיה, אדון ארדואן, ולהציע לא בעצם להיות המתווך. אני חושב שזה יכול להביא מצד אחד לשיפור יחסינו, ליצירת איזושהי נורמליזציה במשבר ביחסים שלנו עם אנקרה, אבל זה יכול גם להיות בסיס להידברות עם חמאס, עם חיזבאללה, עם סוריה, עם כל מי שנזדקק לו במזרח התיכון הערבי.